זה נראה כמו עוד יום שלב באלפים האיטלקיים, ולפתע... חלקים עצומים מהקרחון של רכס המרמולדה פשוט מתנתקים, לוקחים איתם כל מה שעומד בדרכם. לא, מה קורה זה? לא, לי לא. לא. אני מלא שפיר מהורה. יותר מיממה לאחר האסון ותמונת הנפגעים עדיין לא ברורה. A causa del maltempo sospese le ricerche dei dispersi, una quindicina tra italiani e stranieri. עד כה הוכרז על מותם של 7 מטפסים, 8 פצועים במצב קשה פונו לבתי החולים. צוותי החילוץ עסוקים גם עכשיו באיתור כ-20 נעדרים. Bene, alpinisti che stiamo scendendo la marmolada, insomma, cioè con la corda, attrezzatissimi con i ramponi e tutto quanto, anzi, sono stati veramente tanto sfortunati, ecco, in questo caso qui. Peccato. ההתנתקות של חלקים מהקרחון מגיעה אחרי כמה ימים של מזג אוויר חם מהרגיל באזור, שנמשך גם היום. מחשש לקריסת קרחון נוספת, צוותי החילוץ משתמשים בעיקר במסוקים. Il pericolo oggi sono come ieri le alte temperature, quando ci sono questi movimenti importanti nel ghiacciaio non sono esclusi ulteriori crolli, per cui si cerca di lavorare con meno forze possibili sul terreno. אבל אלו לא רק כמה ימים חמים. הטמפרטורות הממוצעות לאלפים עלו ב-2 עד 4 מעלות בשנים האחרונות, הגורם להינמסות קרחונים. Che certamente ha dell'imprevedibilità, ma certamente dipende dal deterioramento dell'ambiente e della situazione climatica. איטליה בהלם ביום שאחרי נאחזת בסיכוי הקלוש למציאת ניצולים, כשהחשש בצל התחממות כדור הארץ, כי אירועים כאלה עוד יחזרו.